טוב, אז בואו נתחיל לדבר על ספיידרמן No Way Home. הסרט הזה שאפשר להגיד שכולנו חיכינו לו בכיליון עיניים, סוף סוף מצליח להבטיח ולקיים במסגרת ההבטחה הגדולה של מה עומד להיות עם ספיידרמן. אז הסרט מתחיל בדיוק מהנקודה שבה הוא עצר, כולם גילו שספיידרמן הוא ספיידרמן ופסה לו. אז עכשיו, ביקורת ספוילרים, כי אי אפשר לדבר על הסרט הזה בלי להגיד ספוילרים. כשניסיתי לכתוב את הביקורת בלי ספוילרים זה היה פשוט סרט מצוין, סוף סוף תום הולנד עובר תהליך, לכו תראו אותו בקולנוע, אתם תענו ממש. ופה עצרתי. אז כדי להבין את הסרט הזה, וכדי להבין מה הופך אותו לכל כך טוב אבל בו זמנית למעצבן, אנחנו נצטרך כן להתייחס בסופו של דבר לעלילה של הסרט. אז בואו נדבר רגע על העלילה. בסופו של דבר הסרט הזה מכיל נקודה נורא נורא מהותית וחשובה בדמות של ספיידרמן, הטרגיות. ספיידרמן הוא דמות טרגית, אין איך לסובב את זה. וברגע שספוילר פעם אחרונה, הורגים את דודה מיי וגורמים לו להתמודד עם אובדן סוף סוף, וברגע ששוב ספוילר, גורמים לכולם לשכוח מי הוא והוא חייב להתחיל משפל המדרגה, הכל הלך לו בקלות, הייתה לו את חברה שלו, הייתה לו את החברה הכי טובה שלו, היה לו את אפי, היה לו טכנולוגיה, פתאום יש לו חליפות מאוד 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 צנועות של ספיידרמן, חליפה צנועה וקלאסית, פתאום הוא חייב לשלם שכר דירה, פתאום החברה שלו לא מכירה אותו, הוא מתחיל מאפס. הוא בדיוק סוף סוף מקבל את האוריג'ין סטורי שלו כספיידרמן. אז מבחינת עלילה זה עובד, אנחנו מקבלים סוף סוף את מה שהיה חסר לספיידרמן בשני הסרטים הקודמים עם טום הולנד. קודם כל, את האוריג'ין סטורי שלו, ואת ההרגשה שהוא אשכרה ספיידרמן ולא סתם בן אדם שלו, ויש חליפה של ספיידרמן, ומנסה להתנהג כאילו כמוהו. עכשיו, איך זה קורה? עוד ספוילר, יש לנו את טובי מגווייר ואנדרו גרפילד, שעושים אחלה עבודה בלהכווין אותו למקומות הנכונים. כל הנבלים שהיו כאן, אמפרד מולינה, פלינט מרקו שגילם שוב את, שיש את סנדמן, יש את כל כך הרבה חבר'ה טובים, ג'ימי פוקס פשוט מדהים יש לציין. כולם עשו עבודה מבורכת, אבל באמת ווילם דפו גונב את ההצגה בתפקיד ראשי בתור האנטגוניסט של הסרט, עושה עבודה מושלמת, הוא מצליח להפתיע אותך כל פעם בין האם אני נורמן אוסבורן לבין האם אני הגובלין הירוק, הוא פשוט עושה את זה בצורה מצוינת ומדובר בשחקן אופי מהטובים שהיו אי פעם, והוא ראוי לכל הכבוד ומחמאות על זה. עכשיו בואו נדבר רגע על עניין מהותי נוסף בסרט. שזה בעצם אנדרו גרפילד. אנדרו גרפילד פשוט הספיידרמן הכי טוב. באמת, בואו נשים את זה על השולחן, הבן אדם. כל מה שהוא עבר עם גווין סטייסי, אנחנו רואים שזה עדיין משפיע עליו, וזה עדיין נוגע לו בנקודות הרגישות. כל כך כיף לראות אותו, הוא כל כך נהנה לגלם את הדמות הזאת, הוא כל כך מבין אותה. זה באמת, אין לי דרך לתאר עד כמה נהניתי לראות אותו על המסך הגדול. בקיצור, ספיידרמן, אין דרך הביתה, מצליח לגעת בנקודות נכונות עבור הדמות של ספיידרמן, להביא אותו לנקודת הסריטאית טובה שבה סוף סוף נוכל להתחבר אליו, ונותן לנו על הדרך המון המון פן סרוויס שאף אחד מאיתנו לא יתנגד לקבל. הסצנה שבה שלושת הספיידרמנים עובדים יחד הייתה מרגשת הדמעות, ואין ספק שכולנו נהננו ובכינו בו זמנית לראות את זנדאיה ופיטר נפרדים. לסיכום, סרט נוסחתי, אבל שעובד. מצליח לעשות את הדרוש ממנו ולעלות מעט את הרמה אחרי הסרטים הקודמים שהיו ממוצעים להחריד במקרה הטוב ונוראים להחריד במקרה הרע. ספיידרמן השיבה הביתה. אוי, סליחה לי משהו במון. ציון, 8 מתוך 10. תודה רבה שצפיתם ואנחנו נתראה בפעם הבאה. להתראות. זה לא נלחץ.